אני רוצה להציג חברה שלי שהקמתי בבודפשט ב-1995 במטרת טיפולים גינקולוגיים, בגלל שאני רופא גינקולוג מהשכלה בסיסית ומומחה בניתוחים גינקולוגיים ואורוגינקולוגיה ותחום של גיל מעבר. ניסיון 35 שנה הביא אותי למחשבה שטיפול בטווח ארוך הכי חכם זה מניעת מחלות, וקונספציה שפיתחתי תוך אותו שנים ניסיון והשוואות בין רפואה אמריקאית, אירופאית ומה שאנחנו עושים בארץ, זה גרם להתקרבות וניסיונות של טיפולים גם הוליסטיים וגם רפואה אינטגרטיבית, שחיים זה מתחיל להיות אופנתי. אנחנו מדברים על תהליך הזדקנות בעצם שגורם לאותו מחלות, ולצערנו לשנות גנטיקה בן אדם אנחנו פרקטית לא יכולים, אבל אותו השפעה גנטית לתהליכים הורמונליים שזה גורם להזדקנות אנחנו כן יכולים, וזה מונע בטווח ארוך מחלות לב, אוסטאופורוזיס, תהליכים מטאבוליים, שינויים בעצמות ועצבים, כל אותו תהליכים שבן אדם ישמח למנוע אם יש אפשרות. קונספציה של אותו קליניקה רפואית שקמתי בשם אדלווייס מבוססת למטרה לספק חיים מאושרים לגבר ואישה, לאותו זוג שאלוהים ברא ומתקדמים בכיוון הזדקנות, שזה גם תהליך יכול להיות נחמד ועם שמחה גדולה אם אנחנו יודעים לטפל בזה. לשנות גנטיקה אנחנו לא יכולים, אבל לספק בריאות לטווח ארוך לאותו זוג אנחנו כן יכולים. זה מתחיל מסגנון חיים נורמליים, זה ממשיך בתהליכים פסיכולוגים והתעמלות מנטלי, וכלי עבודה בשביל לספק אותו רמת חיים זה החלפה הורמונים או השלמת הורמונים יותר מדויק. אנשים בדרך כלל פוחדים מהורמונים, אבל צריך להבין את זה שהורמונים זה בגוף בן אדם זה בעצם מערכת הפעלה כמו בקומפיוטר שמספקת תהליכים ומונעת מחלות שבאות עם גיל מתקדם. כל תהליך הזדקנות זה תופעה של חוסר הורמונים או חוסר איזון של אותו הורמונים. אנחנו מדברים בעצם על 4-5 קבוצות הורמונים יקרים שמשפיעים לכל תפקוד של בן אדם. זה מתחיל מהורמונים מוח שמשפיעים לבלוטות בגוף, והם בעצם מחזיקים גוף בן אדם באיזון, וזה מספק בריאות ויכולת להתפתח לגוף ולספק עבודה פיזית, מנטלית, אמוציונלית, כל מה שאנחנו אומרים well-being. גוף בן אדם בנוי ו נארגן כל אותו תהליכים, הורמונים שלנו שקיבלנו במתנה מהורים שלנו, והם מספקים בסיס כמו צ'יפ גנטי, כמו מנגנון עבודה לפיתוח כל אותו הורמונים, שזה כבר תהליך כימי בשביל לאזן גוף ולקדם אותו בתהליכים שלנו. הורמונים, אנחנו מכירים כמה קבוצות הכי נפוצות, זה הורמונים שקשורים למין בן אדם והורמונים שמספקים הפרשה של הורמונים. סך הכל בגדול זה 50 הורמונים. כל אותו הורמונים מחוברים, אז הם עובדים בשיתוף פעולה. זה מערכות די מסובכות והפרשה של הורמון אחד משפיע לכמות שני, וזה גורם השראה הורמונים במוח שהם מחזיקים באיזון כל אותו פרופורציות. חוסר אותו פרופורציות גורם לתהליכים הזדקנות. לדוגמה,
בעיות בכמות טסטוסטרון, זה הכי נפוץ, גורם לשינויים במצב של שרירים בן אדם, ביכולת קוגניטיבי, זאת אומרת, מחירות של עבודה מוחית, זיכרון, בעיות עם שינה, בעיות עם בעצם עצבים, חוץ מזה זה גם משפיע לפעילות לבבי ולמצב של ורידים. מצב שאצל גברים כמות התקפי לב ומחלות ורידים תלוי באותו כמות הורמונים של אותו טסטוסטרון ושל אותו קבוצה של אנדרוגנים שמשפיעים לכל מצב פיזי של גבר. ידוע אותו נטייה לשימוש באנדרואידים אצל בדי בילדרס, אותו בנייה של שרירים אצל גברים בגיל מסוים. זה אחת מתופעות ודוגמאות טובות איך אותו הורמונים משפיעים לבן אדם. אנחנו מדברים על תהליך הזדקנות בעצם שגורם לאותו מחלות, ולצערנו לשנות גנטיקה בן אדם אנחנו פרקטית לא יכולים, אבל אותו השפעה גנטית לתהליכים הורמונליים שזה גורם להזדקנות אנחנו כן יכולים, וזה מונע בטווח ארוך מחלות לב, אוסטאופורוזיס, תהליכים מטאבוליים, שינויים בעצמות ועצבים, כל אותו תהליכים שבן אדם ישמח למנוע אם יש אפשרות.